מי הוא ישוע המשיח? האם היה מייסד רומי קתולי? מי הוא ישוע המשיח? האם הוא מייסד דת חדשה בשם נוצרי? האם היה מאמין רומי קתולי או מייסד? האם הוא מנהיג גוי? האם הוא יהודי? ישוע המשיח היה מסתורין במשך מאות משנים האחרונות, במיוחד עבור יהודי או אישה, כי היהודים נחשב אותו כמייסד של דת חדשה נקראת הנצרות. היהודים חושבים שהרדיפה שקרה להם הייתה בגלל תורתו של ישוע המשיח. העובדה היא שישוע היה יהודי אמיתי. הוא היה הרב שלימד את חוקי משה ואת כל התנך. ישוע היה יהודי אמיתי מלידה. שמה של אמו היה מרים, שהיה צייצה של שבט יהודה, צייצה של דוד המלך. ישוע ירד מקו אברהם. אנו קוראים בספר מתי פרק 1 ואת בשורת לוק פרק 3 פסוקים 22 עד 38. הבשורה על פי מתי. מתי א'. ספר היוחסין של ישוע המשיח בן דוד בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. יצחק הוליד את יעקב, ויעקב הוליד את יהודה ואת אחיו. יהודה הוליד את פרץ ואת זרח מתמר. פרץ הוליד את חצרון, וחצרון הוליד את רם. רם הוליד את עמינדב, עמינדב הוליד את נחשון, ונחשון הוליד את סלמון. סלמון הוליד את בועז מרחב, בועז הוליד את עובד מרות, ועובד הוליד את ישי. ישי הוליד את דוד המלך. דוד הוליד את שלמה מזו שהייתה אשת אוריה. שלמה הוליד את רחבעם. רחבעם הוליד את אביה, ואביה הוליד את עשה. עשה הוליד את יהושפט. יהושפט הוליד את יורם, ויורם הוליד את עוזיהו. עוזיהו הוליד את יותם. יותם הוליד את אחז, ואחז הוליד את חזקיהו. חזקיהו הוליד את מנשה. מנשה הוליד את עמון, ועמון הוליד את יושיהו. יושיהו הוליד את יחניהו ואת אחיו בימי גלות בבל. לאחר שהוגלו בבלה, הוליד יחוניהו את שאלתיאל, ושאלתיאל הוליד את זרובבל. זרובבל הוליד את אביהוד, אביהוד הוליד את אליקים, ואליקים הוליד את עזור. עזור הוליד את צדוק, צדוק הוליד את יכין, ויכין הוליד את אליהוד. אליהוד הוליד את אלעזר, אלעזר הוליד את מתן, ומתן הוליד את יעקב. יעקב הוליד את יוסף בעל מרים, אשר ממנה נולד ישוע הנקרא משיח. ובכן, כל הדורות מאברהם עד דוד 14 דורות, ומדוד עד גלות בבל 14 דורות, ומגלות בבל עד המשיח 14 דורות. כך הייתה הולדת ישוע המשיח. מרים אמו הייתה מאורסת ליוסף, ובטרם התאחדו נמצאה הרה לרוח הקודש. יוסף בעלה, שהיה צדיק ולא רצה להציג אותה לחרפה, החליט לשלח אותה בסתר. בעוד שהיה מהרהר בזה, נראה אליו מלאך אדוני בחלום ואמר, יוסף בן דוד, אל תחשוש לקחת אליך את מרים אשתך, כי אשר הורה בה מרוח הקודש הוא. היא יולדת בן, ואתה תקרא שמו ישוע, כי הוא יושיע את עמו מחטותיהם. כל זה אירע למען יתקיים מה שדיבר אדוני בפי הנביא. הנה העלמה הרה ויולדת בן, וקראת שמו עמנואל. לאחר מכן הקיץ יוסף משנתו, ועשה כפי שציווה הוא מלאך אדוני. הוא לקח אליו את אשתו מבלי שידע אותה עד אשר ילדה בן, וקרא את שמו ישוע. ובעודו מתפלל, נפתחו השמיים, ורוח הקודש ירדה עליו בדמות גשמי כיונה, וכל היה מן השמיים, אתה בני אהובי, בך חפצתי, כבן 30 שנה. היה ישוע כאשר החל בפעלו, ולפי מה שנחשב, היה בן יוסף, בן אלי, בן מתת, בן לוי, בן מלכי, בן ינאי, בן יוסף.
בן מתתיה, בן עמות, בן נחום, בן חסלי, בן נגאי, בן מחת, בן מתתיה, בן שמעי, בן יוסף, בן יהודה, בן יוחנן, בן רישא, בן זרובבל, בן שאלתיאל, בן נרי, בן מלכי, בן עדי, בן קוסם, בן אלמדן, בן ער, בן ישוע, בן אליעזר, בן יורין, בן מתת, בן לוי, בן שמעון, בן יהודה, בן יוסף, בן יונם, בן אליקים, בן מלאה, בן מנה, בן מתת, בן נתן, בן דוד, בן ישי, בן עובד, בן בועז, בן סלמון, בן נחשון, בן עמינדב, בן אדמין, בן ארני, בן חצרון, בן פרץ, בן יהודה, בן יעקב, בן יצחק, בן אברהם, בן תרח, בן נחור, בן סרוג, בן ראו, בן פלג, בן עבר, בן שלח, בן קינן, בן ארפחשד, בן שם, בן נוח, בן למח, בן מתושלח, בן חנוך, בן ירד, בן מהללאל, בן קינן, בן אנוש, בן שת, בן אדם, בן אלוהים. האם כל גוף יכול למצוא סם מוזר או שונה ברשימות השם לאל? האם כולם שמות יהודים? אף אחד לא יכול להגיד שאני יהודי יותר מאשר ישוע המשיח. ישוע המשיח לא היה מייסד קתולי. הוא לא הקים שום דת חדשה. ישוע לימד את העם היהודי לעקוב ולציית למצוות האל. תודה שהקשבתם את דברי הנשמה היקרים והחיים המשתנים של אלוהים אל אמיתי. ייתכן שאלוהי אברהם, יצחק ויעקב יברכו אתכם בשפע. אם יש לך שאלה, אנא שלח לי דואל בתרגקסקיס. strudel@yahoo.com או להשאיר את השאלה שלך בדף זה.